טוב, אני רוצה להעלות לשיחה את חברת הכנסת מרינה סולודקין. בוקר טוב לך. מה לדעתכם יש בעיה? איפה יש בעיה לדעתכם? כן, קרן, במשך שנים אני מתעסקת בהוצאת ילדים מהבית. קראתי את זה בשגגה. עשינו כמה ישיבות של ועדות הרווחה וועדות עלייה וקליטה, בגלל שהיום מדובר על משפחות העולים, וראיתי שרשויות הרווחה לוקחים ילדים וחורסים את הזכויות של הורים שלכם, וזה מאוד מעניין שזה דווקא ממשפחות של עולים, ממשפחות של עניים ישראלים ומשפחות החרדים. המצב עולים, עניים ישראלים וחרדים, אלה שלושת הקבוצות ש... שלושת הקבוצות. אני השתתפתי בכל ההפגנות, בגלל שיש ארגונים ברחוב ישראלי של הורים מאוכזבים, שאוהבים את ילדיכם, אין עניין של אלימות בכלל. יש לכם בעיה אחת, הם עניים. אז במקום לתת עזרה ממשית, כלכלית, דיור ציבורי, מסגרות שונות, אז מתחילים את תהליכים של חוצת ילד מהבית, זה ועדות על ועדות על ועדות, אחר כך על סמך דעות של עובדים הסוציאליים, שופטים, אתה יודע, את יודעת, כמו חותמת גומי, שופטים את המשפחות האומללות ומוצאים את ילדים, נזק, אני עם עולים, אני הולכת חנה. אנחנו עושים אירורים בבתי משפט. כמה משפחות, כמה ילדים מוצאים מדי שנה מבתיהם? רק בזמן האחרון קיבלתי את הנתונים משר הרווחה גרצוג, שאני בשיתוף פעולה איתו ועם איצקוביץ' בנושא הזה, בגלל שהם אנשים מכובדים ותופעה מכוערת מאוד ומאוד לא מתאימה לא למדינה דמוקרטית, לא מדינת הרווחה. יש כאילו תקציב של מדינה שטוב יותר להוציא ילדים מהבית. אז הנתונים כאלה, זה ב-2008 זה 7,000 ילדים שמחוץ למסגרות, ומהם יותר מ-2,000 נלקחים ממשפחות שלכם לפי בית משפט. ואני חושבת שהתופעה כל כך מורכבת, מסוכנת, שעובדים סוציאליים יחד עם מערכת משפטים יודעים יותר טוב טובת הילד, וכל זה בכיסוי של תיאוריה טובת הילד. את ילד לא שואלים. כן. אנשים, האח הגדול יודע יותר טוב שבמשפחה ענייה לא כדאי לגדל את ילדים. לגרצוק אמרתי, מבחינה זו טובת הילד גם ילדיי. אתה בן של נשיא, אני לא. לטובת הילדיי, זה גם שאתה יחיה אבא שלכם ולא אני. כן. אז מה שאני אומרת, שאפילו בתמונה נכנס קונגרס היהודי הרוסי, ויש גרנט של נשיא מדוודב. כסף שיינתן לטיפול ב... זה לא לסיוע? לסיוע משפטי. אז לוקחים עורכי דין ישראלים כדי לעמוד בבית משפט ולומר, זה משפחה מכובדת, יש קשיים כלכליים, הם זמניים, אם אתם יכולים, אז תעזרו לאנשים, אבל לקחת ילדים, אי אפשר. אוקיי, חברת הכנסת מרינה סולודקין, אני רוצה מאוד להודות לך שעלית על הקו והסברת את דברים.